לנברג, הדוד ואבא של יוני לרון, מי שהכיר אותו מאוניברסיטת בן גוריון, והספר שלו נקרא הנגב הרחוק, כי יש נגב קרוב ויש נגב רחוק, כמו שיש מזרח תיכון ומזרח קרוב ומזרח רחוק. התמונה כאן למעלה היא התמונה של מוסי גולדברג, שזה שם שאתם לא מכירים, שהיה ראש החוליה, מפקד החוליה האזרחית לסימון כביש 40, כשמעץ מחליפה את פיקוד הרום הנדסה בניהול סלילת הכביש, והיו שם, כמו שנאמר, אנשים טובים. אחד מהם היה אהרון ברוך, אהרונצ'ו, מראשוני שדה בוקר, וההרצאה שלי נקראת ימי הבראשית בנגב הרחוק, ובשביל לראות שלא שוכחים בנגב הרחוק את הימים הראשונים ההם, הרי לפניכם תג החטיבה מאילת שמראה לנו את ברן על התורן, והכל קיים וממשיך. מתי הכל התחיל? זה לא נכון שהוא הראשון לדבר על אילת, אבל הביקור שלו מניב בספרו של יוסף בס, הזקן והעם, את הקריקטורה הזאת. בן גוריון על המרפסת, כמו הרצל בבאזל, עננים בשמיים, אין עננים באילת בדרך כלל, נמל עם מנופים ואונייה שכתוב עליה לאפריקה, וזה הכל ב-1934, לא יותר מאשר פנטזיה בן גוריונית, אבל הנה לפניכם החזון כולו. ולצורך העניין הוא מוציא מכתב ללואי ברנדייס, יושב ראש התנועה הציונית בארצות הברית ושופט עליון, הוא מבקש ממנו כסף לרכוש את אדמת מפרץ אילת. האדמה לא נרכשה עד 48, וכל היתר היסטוריה. עוד רגע אחד מהעבר שלפני, ב-48, ביום של 23 ביוני, זה היום של אלטלנה, היום רע מכל הבחינות, טסים לפגישה בתל אביב המוכתרים של יישובי הנגב הצפוני, הנגב הקרוב לפי המושגים האלה שלנו. בן גוריון חושב שלא יפגוש אותם, הוא משאיר להם פתק שהודפס לימים, ולכן השגיאה פה בין יוני ליולי, במכון למורשת בן גוריון, ועבודה שעשיתי שם מצאתי את הפתק הזה, והרי הוא לפניכם, לחברים מהנגב. לצערי לא אספיק לראותכם היום, הוא לא ידע שהם יהיו עקשנים מספיק לעמוד לו לפני הדלת 5 שעות עד שהוא יפתח אותה, והפגישה בסופו של דבר תתקיים. נאמר לי שאתם רוצים לדעת מה יעשה בנגב. לא ניתן לבן תמותה לדעת למפרע מה יעשה, אולם אני יכול ורוצה להגיד לכם מה אנו הקולקטיבי רוצים שיעשה בנגב. אז יש פה 3 הברקות שלא מתקיימות בדיוק. בעניין המשקים, למה צריך לבנות המשקים? כי יש הפצצות של המצרים ויש ארטילריה והמבנים נהרסים. להקים יישובים חדשים כנ"ל, גם זה עוד לא יקרה, ולהוסיף כוח צבאי, בלי כוח צבאי נוסף לא יקרה כלום, וזה כמובן יבוא, ולא חטיבת הנגב תהיה שם לבד. אבל ד', בשביל זה הבאתי את כל המסמך הזה, ד', להגיע לאילת, לבנות בתוכה נמל, שדה תעופה, מחנה צבאי, עיר, התיישבות חקלאית סביבה. קחו את כל הפרטים אחד לאחד לאחד ותראו את החזון במלואו, איך הוא מתגשם עד אחד עיר. דרך אגב, חבריו של בן גוריון מהתנועה הקיבוצית אמרו לו, זה מקסימום יהיה כמו עין גב מעבר לכנרת. לעין גב בימים ההם עוד נוסעים בסירות מטבריה, אבל קח את זה בתור קיבוץ. לא, הוא רוצה עיר, אז יהיה שם עיר. אז הדבר הראשון שהוא עושה אחרי המלחמה זה יוצא לסיור עם המנצחים. אז מימין לבן גוריון זה יגאל אלון, והראש מאחור, קצת תמונה מטושטשת, זה יצחק רבין במכנסיים קצרים, וזה הסיור הראשון שהוא עולה ממנו חזרה אל ההר. הוא מביט על הר חברון, זה לטובת המתנחלים שבינינו, הוא מביט על הר חברון ואומר להם, איך תכבוש זה? אז אומרים לו, בן גוריון, אתה מתכוון ברצינות? אז הוא אומר, לא היום, אבל עוד יום אחד. אז הנה עוד נביא מכיוון אחר. המבצע הראשון שיוצא לדרך, וזה עדיין, אבי סגר את המבצעים בעובדה, אבל בבית הפלמ"ח בתל אביב נשמרות התמונות של מבצע דרך מלך, והרי התמונות פה לפניכם.
המטוס שמתספק אותם וכל היתר, המבצע נקרא מבצע חיים, והמפקד שלו הוא מאיר פעיל. ואני פשוט רץ הלאה. היעד הוא לסמן ביתדות את הדרך המוליכה מאילת ועד שדה אברהם. זה שלב ראשון. והשלב השני של הדבר הזה הוא לשכנע את מפקד החזית, אז יגאל אלון כבר לא שם, יצחק רבין הוא מפקד, ממלא מקומו, ולצורך העניין לסמן, או לפחות במפות, ולמצוא את הדרך שתוביל משדה אברהם ועד ירוחם, מה שיהיה לימים כביש 40. שמחה שילוני מחבר אליהם את אנשי חמד ג', ומה יודעים לעשות חמד ג', תכף אספר לכם בהמשך. יש להם קצין דרכים איטלקי שקיבל את ניסיונו בחבש מלחמת העולם השנייה ותרומתו רבה, אבל אין לי זמן אז אני רץ הלאה. השלישייה שמובילה את אילת היא בן גוריון, שיקפיד להתייצב בכל יום אילת ולתת ספיץ' על התנ"ך ובן גוריון ושלמה המלך וכל היתר. יגאל ידין שהוא רמטכ"ל עד שהם יריבו והוא לא יקבל את הקיצוצים ויעזוב. אבל מי זה האיש עם הראש הקרח משמאל? חברים, יצחק צ'יז'יק שמו. צ'יז'יק זאת משפחה חשובה בתולדותינו. שרה צ'יז'יק תל חי, אפרים צ'יז'יק חולדה, זה יצחק צ'יז'יק. הוא הפקיד הבכיר בממשלת המנדט, הוא מושל מחוז טול כרם. יש לו מטוס פרטי, מה אין לו? שיגעון. אז הוא ממונה על ידי בן גוריון, הנה כתב המינוי, זה כתב המינוי, והכתב המינוי, זאת בעצם ועדת מנכ"לים שהוא מתמנה לראשה, ולצורך העניין הדבר הכי מעניין כאן, אפשר? אי אפשר. אז הדבר הכי מעניין בסיפור הוא מהם תחומי הוועדה, זה המשפט האחרון במסמך הזה שאתם לא מסוגלים לקרוא אותו על המסך הזה. אז התחום הוא כל מה שנמצא דרומה ומזרחה מבאר שבע. כלומר, לצורך העניין, חבל תמר, עין גדי וכל זה, בימים ההם זה נגב נטו ולא שום דבר אחר. אז זה תחום הפעילות שלו. הדבר השני שבן גוריון עושה במקביל זה למנות ועדת שמות לנגב. אז הוועדה הזאת מטרתה ליצור כיבוש לשוני ולהסיר את הלז, לשלק את השמות הערביים. בשנה אחת הם מעבריתים את השמות, 650 שמות במספר, שמות מוזרים שאתה לא יודע מאיפה לקחו אותם, מה זה הר חספס ומה לנו ולהר דלעת, ואיזה שדמות אוקראינה יש בניצנה. אז יש כל מיני דברים כאלה, כולם מכירים את הסיפור של סהל אל הווה, המישור של בד אחד, שאיך זכה להיות ממישור הרוח להיות ללא פחות ולא יותר מאשר מישור חווה. ורק היום עשו תיקון, היום זה כבר כמה שנים טובות, עשו תיקון, ואיך נקרא הצומת המוליך לבד אחד היום? צומת הרוחות. יפה. רחל סבוראי, זאת שלחה עם מאיר לפטרה, ידעה לבקר והביקורת מתקבלת. היא כותבת לוועדה, האם ראיתם את ההר שזיכיתם אותו בשם הר קטנטן? ג'בל זוהרה זכה אצלם לשם הר זעירה. אז היא אמרה, הר כזה גדול, איך יכול להיות הר זעירה? ולעומת זה יש שמות עם חזון, בערורה לביר אינדיס, ואין וויבה שהופכת להיות לאין יב, כוח, בהחלט. הפוליטיקה משחקת פה עניין, והרי לפניכם הקריקטורות שמייצגות את תוכניות אלפא וגמא של האמריקאים והבריטים לקרוע את הנגב. אז זאת קריקטורה מימין, מחירות, וזאת קריקטורה שהיד השחורה מעבר לגבול תקטוף את הפרח, ואם נגיע, נספיק להגיע לשקופית האחרונה, תזכרו את היד האוחזת בפרח, עוד נגיע לזה. ולצורך העניין שלא הסכמנו לתת את הנגב כולו, אז העלו את תוכנית המשולשים, אולי ניצור מעבר בדרך שכזאת, אבל השקופית היפה מכולם בעיניי זה יוסף בס שוב, רוכב על התנין, שר החוץ האמריקאי ג'ון פוסטר דאלס, והוא רוצה לבלוע את הנגב כמו שאתם רואים, והאמירה של דאלס היא אל פחד, הוא רוצה לבלוע רק
סנטימנטים, כי בקטע מהעיתונות שנלקח נאמר שישראל מייחסת משמעות סנטימנטלית אפילו לשטחים צחיחים שברשותה. ככה נכתב בימים של העיתון הזה. וזהו מה שאני מקווה כולם מכירים, מעלה הקרבים והסמל של היד, סמל הלכי משם. ומי צייר את סמל הלכי? מי שלא יכלו לקבל עבודה בשום מקום אחר בארץ, חוץ מאשר במחנות מעץ בדרך לאילת. בין היתר יש בערבה את כל הפעילות שנעשה בשנים הראשונות שיקרו. שם יבוא הגדנה ויקים את חוות גדנה בערורה, שם יבוא הנחל ויקים את הארזות נחלאים ג' עין רדיאן יוטבתה, שם לפני כל אלה יבוא השחל ויקים את כולו. והיה לי מורה שקראו לו שלום רייכמן באוניברסיטה העברית בירושלים, והוא דיבר על היישובים האלה וקרא להם יישובי שדרת הדג. מדוע? מפני שהפריסה של היישובים היא לאורך ציר אחד והם יוצאים ממנו לשני הצדדים. ואנחנו מדלגים הלאה. צבא הוא זה שמבשל את כל מה שעושים בימים ההם. אז גדוד 13 נשאר להחזיק בקו, אבל חיל ההנדסה הוא זה שמחזיק את המחנה באילת, מניח צינור המים מבאר אורה, הוא מרחיב ב-1950 את הכביש במעלה הקרבים, הוא ימשיך, או הוא ראשון, לעשות את הדרך המרכזית לאילת ופריצת מעלה העצמאות, הוא מסדר את דרך מעלה אילת רס אל נקב, והוא יסלול לימים את דרך סדום עין גדי. כל אלה הדברים שלו, וכאן האוטובוס בראש המעלה והטורה של חיל ההנדסה משמאלו. החוליה של מוסי גולדברג ממשיכה את הדרך של חיל ההנדסה. המפקד שלה של לפני זה היה מאיר בית אש, שהוא קצין הנדסה פיקוד הרום, ואחרי זה יהיה למנהל הראשון של תימנה. ולצורך העניין המפות שמכינים הם בהחלט המפות של המאה האלף. אני זכיתי לקבל מהארון שוב בשדה בוקר את המפות שהיו לו, וזה היה בהחלט חוויה. והמחנות, כאן אתם רואים בתמונה מחנה, מישהו מנחש מה זה? מחנה סולטנה. למה סולטנה? דרבל סולטן, זה המחנה בפנייה למדרשה של היום, וזה מחנה סוללי הדרך בכביש 40 כבר ב-1952. מתחילים את הדרך הזאת עוד לפני טבח מעלה הקרבים, בלי שום קשר לזה. יסיימו רק ב-1958, שתבינו כמה לאט זה הולך, ועד שזה מגיע זה לוקח הרבה זמן. והנה התמונה היפה מכולם שצילם אבי זכאי בעיניי, הבדואים בסלי גומי ובטוריות עושים לנו את דרך מעלה עצמאות, והשלט בכניסה נותן כבוד רק לקבלן, לחיל ההנדסה. הימים ההם הם ימים מתוחים במרחב הדרומי, והנה לפניכם תעודת המעבר שניתנה לאמנון זעיר. אמנון זעיר זה רודי קניינר מקיבוץ גן שמואל, הוא הקצין היהודי הבכיר בבריגדה, ולצורך העניין הוא גם המדריך הראשון של הקבוצה הרומנית שעולה לתל ירוחם. אז אתם רואים, רשאי לנוע באזור הנגב עד אילת מה-15 באפריל 1951. כיוון שהמרחב גדול, ראינו את זה בשבת האחרונה מה יכול לקרות, אז מפעילים את יחידות הסיור, וזה מתחיל בסיירת 30 ובסיירת נחל 150, ואחרי זה תצמח סיירת שקד ומחנות משמר ויחידת המילוטים של חיים כלבקוב, כל אלה פועלים שם. וזהו מפקד היחידה בדרגת סרן, שמו צביקה לבנון, מי שזוכר, מפקד הנחל מפעם. ורק להזכיר לכם את האירועים הקשים של השנים ההם, איש חמד שנרצח בראש זוהר ב-50, רצח הרואה ובמבי יאירי בשדה בוקר ב-52, טבח מעלה הקרבים שכבר הזכרתי, פיגוע בשומרים בעין אופרים ובתימנה, פיגועים בדרכים ממעלה תמר בדרך לסדום ועוד ועוד. חיל הים יהיה השני לבוא להצטרף לחגיגה באילת, הוא מוריד פה בסיבובים של מעלה הקרבים
סירה ראשונה שיורדת לשם, וחמד הוא חיל מדע גיאולוגיה, ישראל דוסטרובסקי הוא המפקד, ולצורך העניין החוקרים בשטח הם יעקב בנטור מהאוניברסיטה העברית ופרומן מהטכניון, עקיבא פרומן, והמפות הגיאולוגיות שהם עושים הם כמובן חלק מהעניין. מי שמכיר את מה שאנחנו רואים בתמונה, הם כאן למרגלות שלוחת קדש ברנע, והצ'ופצ'יק פה למעלה זה עמוד הגבול. הנה המפה הגיאולוגית של הנגב, הר סדום, יעקב בנטור, עקיבא פרומן, ועל הכותרת למעלה כתוב מפת צבא הגנה לישראל, חמד ג', והרי לפניכם הביטוי הראשון לניסיון למצוא את מה שלא מצאנו. לא מצאנו נפט, לא מצאנו אורניום, אבל מצאנו דברים אחרים. אז זה מה שחיפשנו שם, והזיכרונות האישיים של עקיבא פרומן מהימים ההם הופיעו באוניברסיטת חיפה במה שנקרא מונוגיאוגרפיה. מי עוד בא לנגב? עקיבא עצמו, אגדנה פורסס. אז זאת חוות בערורה, ובן גוריון בא לבקר את העניין, וכל שנה עולה אצלו מחדש לדיון, זה עולה כסף, זה עולה כסף, זה עולה כסף, ובן גוריון לא נותן לסגור את החווה. למה ב-1990 אהוד ברק הצליח לסגור אותה? כי בן גוריון כבר לא היה בסביבה. אז זאת הסיבה היחידה שזה נסגר. בכל אופן, למבצע להקמתה קראו בגדנה מבצע להפרחת שממות, וברעיון להקים שם את מדינת הנוער שתסתרע מעין גדי ועד נחל שלמה, הם מנסים ללכת גם לחוות עין יהב. ולמה נסוג הגדנה מעין יהב אחרי כמה חודשים? כי חניכיו חלו שם איך לא בקדחת. אז גם זה קרה לאורך הדרך. הסמל פה שיצא מטושטש הוא הסמל של חוות בערורה, והחצאי חוויות שהיה שם זה גידול בהידרופוניקה של הימים ההם. אז השתמשנו, בן גוריון משתמש בכוחות הצהליים שיש לו, הוא שר ביטחון, אין בעיה, אבל הוא גם ראש מפלגה, מפאי, והוא יכול להקים, וב-50 הוא מעלה בכינוס ארצי של פעילי מפאי בחיפה, את הרעיון של שחל, שירות חלוצי לישראל. לא שירות חולי לב ולא רב מפורסם שמואל חיים לוצאטו, אבל שחל זה שירות חלוצי לערבה. יותר מאשר בכל זמן שהוא דרוש כיום כוח מרכזי, מדריך ומחבר, אשר יפלס דרך להמונים שיבואו בדוגמת חייו ובכוחו המוסרי. אין אשליה גדולה מן ההנחה שהמדינה תענה את הכל. האיש שהניף את דגל הממלכתיות, האיש שאמר לחלוצי הפלמ"ח לכו הביתה, הוא זה שמניף עכשיו את הדגל ואומר, אני זקוק לכם. המנוע שהספיק למכונית קטנה, הוא מסיים, לא יוכל לגרור טנדר כבד. דרושים כוחות עצומים להכשיר את העולים, להנחילם ערכים חברתיים ואנושיים. והכותרת בדבר למטה אומרת, יוקמו גדודי מתנדבים חלוציים לשירות המדינה. הלג של הלועגים לשחל, הפינה השמאלית, קיבוץ מאוחד, הקיבוץ הארצי, זה ששחל זה ראשי תיבות, שלם 5 לירות. ובחמש לירות אפשר ללכת לעבוד. אז היישובים של השחל הם 3, עברונה, שהיה על הציר הראשי לאלעד בכביש 90, של היום אין נטפים, שזה מוצב הצוק, ראינו, וכפר הדייגים שישב בבית ויליאמס, היה עוד ניסיון לשלוח אנשים לעניה ולירוחם. אלתרמן, חסיד אוהד של בן גוריון ושל השחל, הוא אומר למלעיזים למיניהם, עוד עלולו חלילה לקום עם אור שחר ולהיות ל-100, ל-200, ל-1000 ולצאת אל צייה ושדות שלם. מי הם המובילים של העניין הזה? בתמונה קוצר את העשב עברונה, זאב דור סיני שהיה חבר עין חרוד, וזה היישוב הקטן של עברונה. אין נטפים, המחנה בראש הר יואש, שבראשו עומד איך לא אברהם מינץ מכפר מאס, הוא אבא של ניר סמך מפי פלוגה ב' מהגדוד שלי במלחמת ששת הימים, וגם אבא של איתן מינץ משדה בוקר שנהרג בדרך לפטרה. אז לצורך העניין אין נטפים נחשב ליישוב הקשה מכולם. שבתאי טבת מגיע לשם ככתב הארץ, כותב על זה
פתילה אמיתית, ובסופו של דבר אלתרמן עונה לו, עגבניה בערבה, שם של שיר מהטור השביעי, אבל אשכול קובר את העניין בסוף, הוא לא מסכים לבנות בתי קבע ליישוב במקום בו הוא לא רואה שום סיכוי כלכלי. אז זה היישוב בעין נטפים, והמבנה מימין הוא מבנה עלול, רק אין ירק לעופות, והעופות זקוקים לירק, וכשאין לעופות ירק אין לתרנגולות בעין נטפים כנפיים, מה לעשות. בית ויליאמס הוא מקום מושבו של כפר הדייגים של השחל, מי שעמד בראשו הוא מאיר אבי זוהר, מי שיהיה לימים חבר כנסת וראש המכון למורשת בן גוריון, אבל מזה גם כן לא יצא. מה זה? איפה זה? ביציאה מנחל שלמה, קיים שלם עד היום. זה ויליאמס. מי שתיאר את ההתיישבות בערבה בימים ההם היה שלמה תנאי, שאמר כך, אדמה, מים, אנשים, בשעה שמגיעים אנו לבעיית האנשים, נעשים הדברים חמורים מאוד. כאן אין צורך בניסיונות, וכאן אין גם שיטפון. האנשים אינם הולכים אל משולש הענק, אל הערבה, לעניה, וביאו מחוסרי עבודה. פרט לתושבי הקבע הנאמנים והלא רבים, מתחלפים האנשים תכופות. הגורמים האחראים למשולש הענק סבורים כי אין לעלות לאדמותיו, אלא גופים התיישבותיים חלוציים, מסגרות קיבוציות, כי הבעיות החברתיות והאנושיות אינן נופלות כאן מן הבעיות החקלאיות ולעיתים חשובות יותר. וכך מגיע הנחל דרומה, וזה חדר האוכל, אבל לצורך העניין הדרך מ-50, תודה, מ-50 עד שיגיעו להקמת יוטבתה ב-57 עוד ייקר זמן. בין היתר גם המובילים צריכים להתייצב אצל בן גוריון, שהוא ב-14 חודשי חופשה בשדה בוקר, ולהגיד לו, שמעון פרס המנכ״ל שאישרת אחריך הולך לפרק את כל ההחזויות מעין גדי עד יוטבתה, וכל פעם שאתם שותים שקית של שוקו מיוטבתה תדעו למי צריכים להודות על כך, לבן גוריון. עיר לחוף מפרץ אלעד, זה הסמליל שלה. מה יש בסמליל? מצודה, כמו המצודה של אוגדת אלעד של היום. עוגן, נמל וגלים, והדבר השלישי הוא? חרושת. חרושת. איזה חרושת יש באלעד של השנים ההם? תימנה נולד שם, מאיר בית אש הוא המנהל הראשון, אבל לצורך העניין, מה שהם ראו ככישלון של חברת העובדים, שהיא זרוע הסתדרותית, שכמו בבאר שבע, חנינה פורט כתב ספר שנקרא ארגון עובדים מקים עיר, אז גם אילת היא ארגון עובדים מקים עיר, אבל חברת העובדים לא הקימה אף מפעל באילת, ולכן הם לא אהבו אותה מאוד, אבל זאת בעיה מסוג אחר. אוסטרליה באילת, פושעים, שולחים אותם אילת בימים ההם, המנהג פסק שהתלונן ראש המועצה בפני בית המשפט העליון, אבל נמשך בפועל גם הרבה שנים אחורה. כששאלתי את המבויינים שלי באלה, תגיד, מישהו נשאר פה מהימים ההם? אז הם אמרו, בוודאי, בוודאי, אבל אל תגיד שאנחנו אמרנו לך מי זה. לתמר את הערבה, זה החזון של בן ציון ישראלי, והספר של יני אבידוב כאן למעלה, הציר הירוק מגן רחל ועד בית הערבה, והרי לפניכם, גדעון רגולסקי לקח אותי לאנדרטה באילות, לראות את האבן לזכרו, האבן העליונה, והאבן התחתונה שאומרת נאות בן ציון ביוטבתה, שלח לי אבישי מיוטבתה, אז הנה לפניכם הוכחות שיש מי שזוכר את מי שמגיע, את העליונה דרך אגב הציבו לו אנשי אילות, אלא אנשי כינר. וזאת התמונה האחרונה, ואליה רציתי להגיע, ולכן היה חשוב לי לרוץ כל הזמן. זאת שנת ה-5 למדינת ישראל, ובשנת ה-5 למדינת ישראל אנחנו עושים תערוכה בשלד מה שיהיה לימים בענייני האומה, וקוראים לה כיבוש השממה. ואם אתם זוכרים את הקריקטורה של היד השחורה החודרת מעבר לגבול, הנה היד האוחזת בפרח. והרעיון המרכזי הוא, אנחנו נהיה מפריחי שממות בנגב. על שנות ה-2000, וכש
תערוכות העשורים למדינת ישראל הצטיינו בהליקופטרים ובאמצעי לחימה, וזה אף אחד לא דיבר בימים ההם. ובין המצגים היה בין היתר ג'יפ שעומד בתוך צינור פה מיובל גד אשקלון של המוביל הארצי, שנועד להראות את הגודל של הצינור ולמה נועד להיות. צינור ירקון נגב, לא המוביל הארצי. למה? כזה דומר שנת ה-5, המוביל הארצי רק בשנות... בסדר, אבל זה עוד יגיע. חברים וחברות, על כל אלה, כמו שאמרתי, כתבתי במניצנה עד אלעד, ותודה רבה.